שלום לכולם, שמי יונתן שר ואני פותח ערוץ חדש ביוטיוב. היום אני אשחק מיינקראפט, אבל זה יהיה קצת בצ'יטים, לא נורא. אני אראה לכם כמה צ'יטים שאני אוהב. אוקיי. בבקשה רק לייקים וסובסקרייב. טוב. מצטער אם הקול שלי קצת לא ברור, אני די צרוד. יאללה. אוקיי, ככה נראית ההתחלה של הצ'יט הזה. אני אשלח את הקישור שלו. אלו צ'יטים שאני ממש אוהב. קודם כל, אם אני לוחץ בי, זה נותן לי תאורה הרבה יותר טובה, גם בלילה וגם בבוקר. אוקיי, יש משהו שאני ממש אוהב, שאם אני לוחץ F, אני יכול לעוף, גם אם אני לא בקריאיטיב. זה משהו שממש עוזר, שחיוני. תכלס אני לא כל כך יודע מה זה עוזר, אבל בסדר, אני אוהב את זה. אני אוהב שיש לי את זה. בסדר. אוקיי, יש משהו שנותן... יש כאן קיל אריה ומוד אריה, שזה ל-PvP. זה לא אמור לעניין. פשוט זה נותן לי התקפה יותר חזקה ומהירות התקפה טובה יותר. אוקיי, בואו נמשיך. עכשיו יש לי את מצב אקלים, שאת זה אני ממש אוהב. קודם כל, זה עושה לך את כל הדברים כמו סולם. אתם רואים? אני לא צריך לטפס לדברים ולבנות מגדלים שיעזרו לי להגיע לדברים. אני פשוט מטפס כמו סולם בעזרת הצ'יט הזה. ועוד משהו, גם אם אני ממש למעלה ואני נוחת על האדמה מגובה גדול עצום, לא קורה לי כלום. אני אראה לכם דוגמה. ולא, אני לא עף ולא קרה לי כלום. זה משהו מיוחד בצ'יט הזה, אני כל כך אוהב אותו. אוקיי, סיימנו איתו. X, אם אני לוחץ X, אני רואה את כל מה שיש במיין, את כל מה שיש במכרה, וזה ממש חיוני, וזה ממש עוזר לסורווייבל, אם אתה רוצה למצוא דיימונד או גולד. נחמד, אני אוהב את זה. זה ספיד, בטח כולכם מכירים, זה די סבבה, אני לא אוהב להשתמש בזה. זה לא נוח לפי דעתי. אוקיי. שנייה. peaceful. אוקיי. מצטער, חזרתי. אוקיי, אני אפעיל את הקלימפ, כי זה ממש חשוב, זה ממש עוזר לי. טוב, יופי. עכשיו, יש את H, שכל מה שמסביבי בעצם נפגע. בעצם אני כאילו הורס כל דבר שיש מסביבי. אתם רואים? אני הורס את כל האדמה, כל מה שנמצא סביבי. כל פעם שאני הולך יש יותר שטח שנמצא באדום והוא מפרק יותר דברים. עכשיו אני אבטל את זה, ופירקתי כמה דברים. יש לי כאן שרים. יופי. אוקיי. יש לי את סניק, אני לא כל כך הבנתי מה זה, אני עוזב את זה בצד לרגע. טוב, אז זה מה שרציתי להראות לכם. תודה, ממש תודה שצפיתם, ביי. ולייקים, ממש, תודה. ומצטער שהייתי צרוד, פרק הבא יהיה עוד כמה ימים. ביי.